איפה כולם? נו, מה קורה? מה קורה? איפה אתם? למה הכובע שלך על הרצפה? אתה יודע מה אתה חוטף מזה, הידובה? מה קורה? איפה? למה? למה אני לחוץ? בוקר טוב. בוקר מרגש הדמעות, אני אגיד לך למה אני לחוץ. אני לחוץ כי בעוד שבוע המופע ויש לי מלא פגישות ואני לא יודע בדיוק מה לעשות. ואיפה נינה? כשנינה תבוא, כשנינה תבוא. אחריות שלך, תמרה, שלושתכם עובדים על ללכת שבי אחריו, אתם מבינים? שוקי. אני מבקש... אתה יכול להירגע רגע? אני אהיה בסדר. אוי, למה זה כל פעם קורה לי? למה אני שותה מאפרות? היי שוקי. את פה מתחבאת, אני מחפש אותך בחייך. כי אין חזרה ואני נורא רוצה שתעשי לי טובה. תפסי את רני ותמרה ותעבדי איתם על הלכת שבי, בסדר? אוקיי. מה אוקיי? עכשיו, גברת, עכשיו. בסדר שוקי, נו מה אתה לחוץ? בסדר. את לא תגידי לי בסדר שוקי מה אתה לחוץ. את בעבודות שירות או את לא בעבודות שירות? אני רוצה להבין. שוקי. לא, סליחה, כפר. אני התאפלתי עליך, זה כנראה סטרס מהבוקר. זהו, הלכתי, הכל בסדר, אני ברמזור, אני בצומת, אני כבר אתגר את פנס בוקר. ביי, שוקי. ביי. קוקו לוקו לגמרי. כל הראש.